לעם האיראני אני אומר, אני מדבר איתכם ועבורכם כבר עשרות שנים. רגע האמת מתקרב. אנחנו מבקשים לשחרר את איראן, לשחרר אותה מעול העריצות ולחיות עימה בשלום. אבל בסופו של יום, השחרור הזה יהיה תלוי בכם, בני העם האיראני האמיץ ולמוד הסבל. אני מאמין שאם תתייצבו ברגע האמת, לא ירחק היום שבו ישראל ואיראן תחזורנה להיות ידידות אמיצות. מי שרואה את הנפת הדגלים המשותפת בבירות המערב, דגל האריה והשמש האיראני ודגל המגן דוד הישראלי, מי שרואה את הריקודים והחיבוקים החמים בין איראנים גולים ליהודים, מתרגש עמוקות. זה נותן תקווה עצומה לעתיד. ההצלחה שלנו תביא לא רק להסרת איום גרעיני על העולם כולו, ולא לעם האיראני אני אומר, אני מדבר איתכם ועבורכם כבר עשרות שנים. רגע האמת מתקרב. אנחנו מבקשים לשחרר את איראן, לשחרר אותה מעול העריצות ולחיות עימה בשלום. אבל בסופו של יום, השחרור הזה יהיה תלוי בכם, בני העם האיראני האמיץ ולמוד הסבל. אני מאמין שאם תתייצבו ברגע האמת, לא ירחק היום שבו ישראל ואיראן תחזורנה להיות ידידות אמיצות. מי שרואה את הנפת הדגלים המשותפת בבירות המערב, דגל האריה והשמש האיראני ודגל המגן דוד הישראלי, מי שרואה את הריקודים והחיבוקים החמים בין איראנים גולים ליהודים, מתרגש עמוקות. זה נותן תקווה עצומה לעתיד. ההצלחה שלנו